שלום וברכה, כבר עשיתי היום שיעור אחד לילוי נשמת בנושה בת זינה, שאשתי הרבנית ביקשה לעשות ממני שיעור היום ההזכרה של בנושה בת זינה. אנחנו קשורים עם הבת של האריס, אישה מיוחדת שעוזרת לנו לעם ישראל ולרוסיה. השם יעזור שיהיה לילוי נשמתה מה שהדברי תורה שנלמד עכשיו, ושהיא תהיה מליצת יושר למשפחה שלה ועל כל עם ישראל. אני מברך שוב פעם את אשתי שעושה למנהלי רוסיה כל הזמן 24 שעות ממש, והשם יעזור שנוכל ביחד לעשות דברים טובים, ומברך את אריס ואת כל עם ישראל בארץ ובגולה, שיהיה לכולם טוב, וניסן יגאלו וניסן עתידים להיגאל. בזכות נשים צדקניות נגאלו בתינו במצרים. אני רוצה להגיד, אומרים בגדה של פסח, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כן? אז מה זה חייב? הרי יש, מה זה חייב? אני יצאתי ממצרים? לפני 4,000 שנה אבותינו יצאו ממצרים. מה זה חייב אדם לראות את עצמו, אומרים בגדה של פסח, כאילו הוא יצא ממצרים? אז באמת, אני תמיד מדגיש את זה, רואים את זה למשל, השם השאיר גם היום בעידן הדמוקרטיה, השם השאיר צפון קוריאה. מי ששמע, שם ממש כמו שאנחנו היינו במצרים. כולם עבדים למלך האכזר עם אח שמו וזכרו, ומעבידים אותם, ואף אחד לא יכול לברוח משם, ממש באכזריות ודברים, ממש מה שהיה לנו לפני 4,000 שנה. כן, זה מוכר? מוכר? השם השאיר את זה בשביל שנדע שזה לא איזה סתם איזה אגדות, איזה משהו, זה דבר אמיתי, יש דבר כזה. ושאנחנו אומרים בתחילת הגדה של פסח, ואילו לא הוציאה הקדוש ברוך הוא אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים, אז כן, כן, יש איזה עד היום דבר כזה. יש עד היום. ומי שיודע, מצרים דאז היה להם כוחות של מיסטיקה, של טומאה, גם סתם ככה היו, זה היה כמו אמריקה של היום, הם היו הכי חכמים כאילו, שם היה כסף, הביזנס, הכי חזקים, וגם היה להם את המיסטיקה של הטומאה, והיה להם כוח, עשו במיסטיקה, וכל מיני דברים שאף אחד לא יוכל לברוח. ככה שזה לא פשוט, זה ממש ניסים, הקדוש ברוך הוא ביטל את כל הכישופים, וכל כוחות הטומאה, ואת כל העוצמה שלהם. אז ורואים, יש את זה עד היום, הדבר הזה. אז זה בפשטות מה שאנחנו אומרים, שאם הקדוש ברוך הוא לא הוציא את אבותינו ממצרים, אז זה היה נשאר עד היום. אבל מה שאומרים בהמשך של הגדה, מה שהזכרנו, חייב האדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, משמע שזה לא רק בגלל זה, כי אם לא היה מוציא את אבותינו, הרי אנו ובני בנינו משובדים היינו. לא, זה לא קשור לזה. מה שכתוב הזה עוד משהו. לא רק אבותינו היו, אני הייתי במצרים. למה? לומדים את זה מהפסוק, כי כתוב ואותנו הוציא משם, לא רק את אבותינו, אני בעצמי הייתי במצרים. פה השאלה נשאלת, אני הייתי במצרים? אני נולדתי בארץ, ברוך השם. אבא שלי, זכרונו לברכה, נולד בבודפסט. אשתי הרבנית נולדה בסיביר. מה זאת אומרת אני הייתי במצרים? השאלה מובנת. התשובה היא מאוד פשוטה. יש מה שכתוב בתורה, ומושב, התורה מספרת, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים, כמה זמן היינו במצרים? 30 שנה ו-400 שנה. 430 שנה היינו במצרים. הדבר הזה מאוד לא מובן. כי לפי החשבון, בחיים לא יכול להיות שהיינו שם 430. גם הגזירה, שהגזירה הייתה שנהיה במצרים 400 שנה, גם זה לא יכול להיות. אבל זה לא כזה קושייה. היה גזירה, ואם תיקו את זה. כתוב שנבואה טובה חייבת להתקיים כפשוטו. נבואה רעה אינה חייבת להתקיים כפשוטו. יש דברים שניבאו הנביאים וחז"ל על חבלי משיח, אבל אפשר להמתיק שלא חייב להתקיים כפשוטו. אז בסדר. היה צריך להיות 400 שנה ולא היה 400 שנה. עכשיו, צריך להתקיים אבל לא כפשוטו, עשו איזה חשבון מלידת יצחק, כאילו 400 שנה ולא באמת. מכיוון שזה נבואה רעה, אז חייבת להתקיים, כמו שאומרים, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם,
אבל לא חייבת להתקיים כפשוטו. אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. מתי שזה יהיה נבואה טובה, אז חייב להתקיים כפשוטו. מתי שזה נבואה רעה, אינה חייבת להתקיים כפשוטו. אז זה לא קושייה איך זה לא יתקיים. וחוץ מזה, זה כן יתקיים. כי לא כתוב בגזירה שנהיה במצרים, כתוב בברית בין הבתרים, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. אומרים רש"י וחז"ל, שארץ לא להם לא חייב להיות מצרים, זה יכול להיות ארץ ישראל גם כן. שאפילו אברהם אבינו זכה בארץ, ועד היום זה שלנו, אבל זה עצם הדבר שאברהם אבינו לא זכה לשלטון משלו, רק היה שלטון של רשעים, כנענים ואלה, ואברהם אבינו היה צריך להתכופף, אמנם זכה לגור שם, אבל לא זכה לשלטון משלו, אז זה נקרא גלות. היה לו גם כן את המעלה של ארץ ישראל, וגם כן את המעלה של הגלות שמחפרת הבנות. אז זה לא קושיה, אבל הקושיה, הסיפור שהתורה מספרת, התורה מספרת שאנחנו היינו במצרים, פה לא כתוב, פה כתוב במצרים. היינו במצרים 430 שנה ולפי החשבון זה לא יכול להיות. למה רש"י וחז"ל מסבירים למה זה לא יכול להיות? כי כעת היה מיורדי מצרים. מי זה היה כעת? כעת היה הבן של לוי. מי היה לוי? הבן של מי? יעקב אבינו. אחד מ-12 שבטים. כעת היה מיורדי מצרים. הוא עדיין נולד בארץ והוא ירד למצרים. עכשיו, מי היה הבן של כעת? כעת היה, לוי היה המנהיג הרוחני של עם ישראל בזמנו. יעקב אבינו העביר ליהודה המלכות, ליוסף הצדיק משהו, ללוי העביר את המנהיגות הרוחנית. לוי העביר את המנהיגות לבן שלו כעת, היה גדול הדור. כעת העביר את המנהיגות לבן שלו אמרם. מי זה היה אמרם? זה אני, כן? מי זה היה אמרם? האבא של מי? משה ואהרון, איזה אמר רצות, איזה בורות. משה ואהרון ומרים. כן? אוקיי. אמרם היה גם כן גדול הדור, ואחרי זה זה עבר למשה רבינו. טוב. עכשיו, כאות היה מיורדי מצרים. בתורה כתוב כל השנים כמה חי כעת. וכתוב גם כן כל השנים כמה חי אמרם. כתוב גם כן כל השנים כמה שחי משה רבנו. כמה שנים חי משה רבנו? 120, איזה בורות השם ישמעו. 120. אוקיי? עכשיו, שנחשבן את כל השנים של כעת, כל השנים של אמרם, כל השנים של משה רבנו, זה לא מגיע ל-400 שנה, ובוודאי שלא מגיע ל-430. ועכשיו, הרי, אז וכעות ירד למצרים. ומשה רבנו יצא ממצרים מתי? לא ב-120, הוא יצא ממצרים היה בגיל 80. בגיל 80. כי עוד היה הוא אחרי זה 40 שנה במדבר, נכון? מתי משה רבנו גאל אותנו ממצרים, הוא היה סך הכל 80. היה בן אדם צעיר בגיל 80. 40 שנה לפני שנפטר. אז תקסט כל השנים של אמרה, של כעת ואמרה, וה-80 שנה של משה רבנו, זה לא מגיע ל-400 שנה. אז איך זה מסתדר? עכשיו, ומה עם זה שהרי כעת לא נולד לפני הפטירה, זאת אומרת, אמרם לא נולד לפני הפטירה של כעת. ומשה רבנו לא נולד לפני הפטירה של אמרם. אז יש פה הרבה שנים שנבלעים בשנים של ההורים, כן? אז איך מסתדר החשבון? אז חייבים להגיד, אז מה אומרים חז"ל? שמחשבנים את 430 שנה מברית בין הבתרים. 400 שנה מחשבנים מלידת יצחק, ו-430 שנה מחשבנים מברית בין הבתרים. וזה הכל, אוקיי. עכשיו, אבל בסדר. אבל כתוב הרי במצרים. מה זאת אומרת? מושב בני ישראל שישבו במצרים. היה איזה מלך גוי שקראו לו תלמי המלך. הוא היה מלך יוון. אז שהוא רצה להבין, היו צריכים, הוא רצה להבין מה שכתוב בתורה, אז שינו כל מיני דברים כדי שלא ישאל שאלות. אז למעשה, הכתוב מושב בני ישראל שישבו במצרים, הוסיפו שם בתורה כביכול בשבילו, במצרים ובשאר הארצות. כי אחרי זה אפשר להסביר לו שמברית בין הבתרים, אבל כתוב הרי במצרים. מברית בין הבתרים היו במצרים?
אז הוסיפו שם בתורה כביכול במצרים ובשאר הארצות. אבל זה דחו אותו בקש. אבל מה התירוץ האמיתי בשבילנו? אנחנו יודעים שבתורה האמיתית לא כתוב במצרים ובשאר הארצות. כתוב שהיינו כאילו רק במצרים 430, וזה לא יכול להסתדר בחיים. אז מה התירוץ? התירוץ הוא פשוט. הרי הקדוש אומר, אל תקרא מצרים אלא מצרים, מצר הים, מצרים. מצרים זה לאו דווקא מצרים, מצרים זה משל, מצרים, כל מיני בעיות וקשיים שהעם ישראל עובר ברוחניות וגשמיות, בכלל ובפרט זה נקרא מצרים. עכשיו ליל הסדר זה ליל הסדר שאנחנו יוצאים מכל המצרים, מבקשים מהשם, וכאן הבן שואל, אבא תרחם עלינו, תוציא אותי מכל המצרים, תוציא את עם ישראל, ובאופן פרטי כל אחד צריך לבקש על הצרכים שלו, על הילדים שלו, ועל אשתו, ועל כולם, כל אחד, על כל המשפחה שלו, ועל כל עם ישראל. שצריך לבקש מהשם שיוציא אותנו מהמצרים, מכל הקשיים שאנחנו עוברים ברוחניות וגשמיות. אני רוצה שמחת חיים, אני רוצה לזכות לעבוד את השם ברחבת הדעת, אני רוצה שמחה של מצווה, אני רוצה להרגיש קיים חיינו ואורך ימינו. אז זה הכוונה, ובליל הסדר זוכרים שהיצר הרע משחרר את הבן אדם. הבן אדם שרק רוצה לעבוד את השם, נותנים לו כוח, רק צריך לרצות. ולכן זה מובן שחייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. זה לא היסטוריה, סיפור שהיה פעם. כל שנה בליל הסדר זה עת רצון גדול שכל יהודי זוכה לצאת ממצרים. ולכן, ומה הראיה? מה שאמרנו. כי אם מצרים, הכוונה דווקא מצרים, לא מסתדר הפסוק שהזכרנו. אלא מה עם מצרים? זה הכוונה כל מיני מצרים, כל מיני קשיים. לכן זה צריך לדעת שבליל הסדר זה הזמן, וכאן הבן שואל. כמו הילדים שמבקשים מאיתנו, כן? מה שזכינו באמת הניסים ונפלאות שהיה מוצאי שבת לפני שבועיים בניסן, זה ממש היה ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע. אבל באמת אנחנו מרגישים זה ש... אבל בכל מקרה צריך לבקש בליל הסדר, זה זמן של לצאת ממצרים. זה עת רצון, אם מנצלים את ליל הסדר כמו שצריך, אוכלים את המצה והמרור וכל הדברים כמו שצריך, מתנהגים בקדושה, אומרים את הגדה של פסח כמו שצריך, מסבירים לילדים, הילדים שואלים את הארבע קושיות ואומרים עבדים היינו, מסבירים להם באמת מה הקשר עבדים היינו לארבע קושיות. זה המינימום של סיפור יציאת מצרים שצריך. הילד צריך אחרי זה, תמיד אני עושה סיכום. רגע, שאלת ארבע קושיות, אתה רוצה להבין, נכון? מה שאלת? למה אוכלים? למה אסור לאכול חמץ? למה חייבים לאכול בליל הסדר מצה? מה זה קשור? נו, אני תעבד אם היינו, מה זה קשור? מה? כי מכיוון שיצאנו לפני הזמן, אז לכן לא הספיק הבצק להחמיץ, ולכן לזכור את זה שיצאנו לפני הזמן, שהשם ריחם עלינו, כמו שאמרנו שנבואה רעה אינה חייבת להתקיים כפשוטו, ולא היינו באמת 400 שנה, ולכן יצאנו ברגע האחרון, ולא הספיק להחמיץ, ולכן לזכור את זה שאז אכלנו מצה, אז לא אוכלים חמץ, וחייבים לאכול מצה בליל הסדר. לזכור את כוח התפילה, שאפשר לבטל אפילו נבואה, רעה אינה חייבת להתקיים כפשוטו, לזכור את כוח התפילה. קושיה השנייה, למה אוכלים מרור? לזכור שוימררו את חייהם. איזה מצב היינו? כשאדם חושב שתמיד היה לו טוב, הוא לא יודע מה להודות. אבל שהוא נזכר שלא תמיד היה לו טוב, ואז הוא יודע מה להודות. בשביל להודות הוא צריך לזכור את הדברים שלא היה לו טוב. קושיה השלישית. למה מטבילים את הקרפס במי מלח והמרור בחרוסת? כי מה זה מי מלח? זה כמו דמעות. מה זה קרפס? סמך פרך. סמך הכוונה 60 ריבו אנשים, היה שם רק גברים מגיל 20, 60 ריבו, 600 אלף. אבל עם נשים ועם זקנים ועם ילדים היינו כמה מיליון שיצאנו. ומי מדבר על 80% שלא רצו לצאת? אז בכל מקרה, שם אחי בפרך, עבדנו עבודת פרך. ולא קיבלנו משכורת, שום דבר, היינו עבדים. ומה עשינו? בכינו. לכן מי מלח זה דמעות. ושערי דמעות לא ננעלו.
שאדם בוכה, שאדם בא לו להוריד דמעות, שיוריד, אבל שיוריד את זה לקדוש ברוך הוא, לא למישהו אחר. שיקח תהילים וידבר עם הקדוש ברוך הוא, ולא לקלל לאנשים. לדבר על הבעיות שלו, ושארית דמעות לא נינה לו. לכן כתוב בחז"ל שאדם צריך מאוד להיזהר לכבד את האישה, כי האישה יודעת יותר לבכות וזה ממש מסוכן. אם אדם בוכה על מישהו אחר שיציק לו, זה מסוכן. צריך להיזהר לא לעשות את זה. שבוכה, לבקש על עצמו, לא לקלל מישהו. ובוודאי לא משפחה שלו, ולא לקלל שום יהודי. כי זה ממש מסוכן. כתוב שעשיו הרשע, שיעקב אבינו כאילו גנב לו את הברכות, ומיקש תתפתל, אז עשיו הרשע הוציא דימה. מהדימה הזאת נחרב הבית הראשון. הוציא עוד דימה, נחרב הבית השני. אם רצה להוציא עוד דימה, ואז היה נחרב הבית השלישי. הקדוש ברוך הוא שם נס והחזיק את זה, שלא יוכל לצאת הדימה השלישית, כי הבית השלישי חייבת להתקיים. זה חייב להתקיים. אז הכוח של הדמעות. ולכן באמת בליל הסדר, ואני צעק להשם לקרב בצלם, צריך לצעוק להשם על כל הדברים שאנחנו אומרים. ומה עוד? עכשיו, מה עוד מטבילים? מרור בחרוסת. למה? קודם כל, כחרוסת זה כמו טיט. היינו פועלי בניין, עבדנו כמו חבר'ה האלו, פועלי בניין, אנשים פשוטים, בטיט. עבודת פר בחרוסת, זה הרם של חרוסת, וזה היה והימרו את חיים בעבודה קשה, בחומר ולבנים, בכל עבודה בשדה. אז מה אני רוצה להגיד? ועוד משהו רם, זה מה שכתוב, מה שאני חשבתי, חרוסת זה מתוק. אפשר לקחת את המרור, אפשר להמתיק את זה, לא צריך להתייאש. אפשר להמתיק את זה. אז זה עכשיו, אז אנחנו, הקושיה הרביעית, מה ששאלו הילדים, שמה? למה? אנחנו מסובין. המסובין, למה? מסובין. למה? למה מסובין בליל הסדר? אז חירות, זהו. לדעת, להגיד שהשתחררנו, ברוך השם. אז טוב, אז נכון, זה לא קשור, אבל זה שיש כמה ילדים בעזה, אנחנו בוכים ומפללים עליהם, אבל זה לא כל עם ישראל בעזה. ורוב האנשים לא נמצאים בעזה, ורוב האנשים עם כל ההצהרות שעוברים, ברוך השם, אנחנו בדמוקרטיה, אנחנו לא עבדים, ויש כסף, יש אנשים יותר כסף, פחות כסף, אנחנו לא עבדים, אנחנו לא נמצאים באיזה קיבוץ, ולא ברוסיה, עולם כמנהגו נוהג. ואפילו שהיינו בשואה שבאמת היה כמו במצרים ממש, אז היה שאלה למה חגגו, לא חגגו, אבל קצת שאמרו הגדה של פסח והכל, אז התירוץ הוא, יש על זה משל, שאחד היה בור ועם הארץ, הוא זכה בלוטו, אז הוא, פעם היו ממש עמי הארץ, שלא ידעו עברית, ממש לא ידעו כלום, ואז הוא שכר איזה מלמד, שילמד אותו את האלף בית והתורה וזה, וזכה להיות תלמיד חכם. אחרי זה, בכל שנה, ביום הזה שזכה בלוטו, אז הוא חגג את זה. אחרי זה השם ישמו ירד מנכסיו, והמשיך לחגוג. שאלו אותו, מה, ולשמחה, מה זה עושה? הרי כבר אין לך כסף. כן, אבל התורה יש לי. עם הכסף, בתקופה שהיה לי כסף, בניתי את עצמי. למדתי תורה, ואני כבר לא בור ועם הארץ. אז אומרים, נכון, גם היום, גם מתי שהיינו בשואה, אבל לפחות היינו עם תורה. מתי שהיינו במצרים, היינו בלי תורה. אז עכשיו זה לא כמו לפני מצרים. גם בשואה, בזמנים הכי קשים, אבל יש לי את התורה. הבנת? זה התירוץ. ועד כדי כך, בכוח התורה, אומר האור החיים הקדוש, למה יצאנו לפני הזמן? כי ולא יכלו להתאמע, אנחנו היינו בממתת שערי תומה. עוד שנייה היינו נכנסים חס ושלום בנון שערי תומה, שמשם אין דרך חזרה. המינים ימות וכל בעיה לא יישוב.
אז אומר אור חיים הקדוש, זה היה לפני מתן תורה. אבל היום בכוח התורה אפשר לעשות אפילו מנון שרי תומה. הכוונה גם אם כבר הראש עקום, הוא כבר הגיע לכפירה והכל. אבל אם הוא מתחיל ללמוד תורה ולקיים מצוות, הוא יכול לעצת משול תחתית. אז השם יעזור באמת שאנחנו בליל הסדר, שיהיה סדר בעולם, סדר בראש, סדר בבית, שיתחיל להיות סדר שהשם חסל סידור פסח, שנוכל לחסל את כל שונאי ישראל, שונאי ישראל אחד שלא יישאר בעולם. וכל העולם ידע שארץ ישראל זה שלנו. ארץ ישראל שייכת רק לעם ישראל, ליהודים שלפחות מאמינים ב-13 עיקרים. השם יעזור שיבנה, יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ונוכל להקריב את קורבן פסח עוד השנה. ובאמת זה עת רצון גדול, זה השנה שזה מזל של עם ישראל, שהמזל ישחק לנו, ונזכה להצלחה, ברוחניות וגשמיות, ושכל עם ישראל יהיה בארץ ישראל, בבניין בית המקדש, בקרוב ממש. אז בליל הסדר צריך להשקיע הרבה תפילות, הרבה תפילות, שבשריפת חמץ גם כן, שנשרוף את כל כוחות הרשע, שלא יישאר זכר מכל הרשע, מכל שונאי ישראל, ובליל הסדר באמת נזכה למכת בכורות, שכל שונאי ישראל יקבלו את המכה שלהם, מחר בלילה בחצות, והשם יעזור שנזכה לכל הישועות. חג כשר ושמח.